היום במדע בבית, כרוב משנה צבעים. שלום, היום נמצאת איתי המדענית הצעירה והעוזרת הנאמנה רומי. שלום רומי. שלום. יש לי כאן כרוב סגול, או כרוב אדום, ואת רואה כמו שהשם שלו אומר, יש לו צבע... סגול. נכון, והסיבה שיש לו צבע סגול זה בגלל שיש בתוך העלים שלו חומר שנקרא אנטוציאנין, או משפחה של חומרים, שהם בעצם כמו איזה קרם שיזוף, הם מונעים מהצמח להרס מקרינת השמש, הם מגינים עליו מפני השמש. עכשיו, אנחנו צריכים בניסוי הזה להוציא את החומר הסגול, את הצבע הסגול, מתוך העלים של הכרוב, ואנחנו נעשה איתו את אחד הניסויים הכי יפים בכימיה. אז כדי להוציא את הצבע הסגול מתוך העלים, דבר ראשון צריך טיפה לקרוע את העלים של הכרוב ולהכניס אותם לתוך קנקן. בכוח, להוציא את כל העצבים. אפשר לעשות את זה גם עם סכין, אבל יותר כיף לקרוע. עד כמה למלא את הקנקן? צריך למלא את הקנקן בערך עד שליש הגובה או בעלים של כרוב קרועים. מה לעשות עם הכרוב שנשאר? טוב, הכרוב שנשאר, אפשר לעשות איתו סלט כרוב עם מיונז, אבל זה כבר לאיזה סרט אחר, ולא למדע בבית. אבל עכשיו באמת נעבור לשלב הבא. השלב הבא זה צריך באמת למצות את האנטוציאנין מתוך העלים, ובשביל זה פשוט שופכים עליהם מים רותחים. להיעזר במבוגר, כי זה טיפה מסוכן. אז בוא רומי תביא לי את הקנקן עם המים רותחים בשתי ידיים ואני אעזור לך למזוג. בואי תחזיק את זה ככה ו... בערך ליטר וחצי של מים. זהו. מה עושים עכשיו? עכשיו מחכים, מחכים שהמים יתקררו ואנחנו נחכה. תסתכלי טוב, אפשר לראות כבר שהכרוב מפריש את הצבע שלו לתוך המים, את רואה? כן, מים נהיים סגולים, כחולים. תסתכלי על הכפות ידיים, אפילו הם נהיו קצת סגולות. נכון. עברו 3.5 שעות, זה כבר קר, נכון? כן. ומה קרה לזה? וואי, המים נהיו סגולים והכרוב נהיה לבן. יפה מאוד, נכון. אז עכשיו יש לנו את האנטוציאנין בתוך המים, והאנטוציאנין הזה עוזר לנו לדעת אם חומרים הם חומצה או בסיס. איך הוא עושה את זה? הוא בעצם מגיב איתם. ואם הוא מגיב עם חומצה, התוצר הוא צבע אחד. ואם הוא מגיב עם בסיס, התוצר הוא צבע אחר. האמת היא, יש כאן כמה אנטוציאנינים ויש כאן משפחה של צבעים. אז בואו נראה, אספנו כאן כמה חומרים. דבר ראשון, נכין את החומרים שאנחנו רוצים לבדוק. אז יש לנו כאן כמה כוסות, ובתוך הכוסות נשים את החומרים הבאים. בבקשה, אני אשים כאן, כי זה מסוכן, אני אשים טיפ-טיפה של חומר לניקוי אסלות. כוס אחת. רומי, בואי שימי חומץ בכוס השנייה. טיפ-טיפה. בסדר. שימי קצת מלח, תנערי את המלחייה כמה פעמים. זהו. יש לנו כאן אבקת סודה לשתייה, שימי איזה כפית, גם אבקת כביסה. עכשיו, כל כוס, אני רוצה שתמלאי עד המחציתה במים וניצור תמיסה. בביא את הכוסות. שימו לב ששמנו לכל כוס כפית משלה, כי אנחנו לא רוצים לערבב בין החומרים. כן. ועכשיו כל מה שצריך זה למזוג את מי הכרוב שלנו ולתוך הכוסות האלה, והם יגידו לנו אם זה בסיס או חומצה. אז אפשר או דרך מסננת קטנה, או כמו אם יש לכם קנקן משוכלל כמו שלי, יש לו מכסה מסננת. שימי את המכסה מסננת. ותמזגי. וואי. מה זה יהיה? מעניין. וואי. בוא נראה אם המלח בישול. וואי. מה קובע איזה צבע יהיה לכל דבר? מה שקובע זה רמת החומציות בסיסיות, או ה-PH, מה שנקרא. ובאמת, אני סידרתי בכוונה, כי אני יודע, את הכוסות מ-PH נמוך לגבוה. החומר ניקוי אסלות הוא מכיל חומצה חזקה, הוא מאוד חומצי. חומץ זה חומצה בינונית. מלח בישול הוא לא חומצה ולא בסיס, בגלל זה זה היה סגול ונשאר סגול. סודה לשתייה היא בסיס חלש, ואבקת כביסה היא בסיס חזק.
וגם אתם בבית יכולים לקחת כל חומר שאתם רוצים ולבדוק אותו אם הוא בסיס או חומצה לפי הצבעים שעשינו, ולדעת ככה אם הוא בסיס או חומצה, ואתם יכולים גם לערבב שני חומרים ולראות מי מנצח את מי. למשל, אם אני אשים טיפה של זה בתוך זה, ראיתם? נוצר לי צבע אחר אפילו, כי נוצר לי רמת חומציות ובסיסיות שונה. וכן הלאה, וכן משחק מאוד יפה, אחד הניסויים הכי מגניבים שיש.